חלק 2 של זה, ועכשיו אני אעשה ככה לדקות. כבר הכנתי את ההפקה הטובה שלי, התחלתי מחדש, אז תעקבו עוד. טוב, אני לא יכולה כבר לחכות, אז אני ממשיכה לבא. וככה זה הולך. לוקחים 2 אצבעות ישר משהו צריך עוד ככה 6 דקות. נעשה ככה דקה שלמה. 2 דקות. יהיה חלק שלישי. 3 דקות. 6 דקות, וככה אני אראה, ועכשיו אני הולכת ל3 שעות לנוח, ואז